גפני אמר שחצי מהעם ישרת בצבא, חצי ילמד תורה, והוא כנראה ביסס את זה על איזשהו פסוק דאורייתא, השאלה אם יש דבר כזה, זה נכון. יש בדרשות חז"ל לא לגבי מלחמה, דווקא לגבי מלחמה חז"ל אומרים שהירא שמיים הוא יצא למלחמה. אבל יש חלוקה אחרת לגבי העבודה, לגבי פרנסה, לא לגבי מלחמה. לגבי מלחמה דווקא גם חז"ל וגם המקרא, כי תצא למלחמה, כולם צריכים לצאת, ודווקא היראי שמיים הם צריכים לצאת בראש. היום החרדים לא יוצאים מסיבות אחרות, מסיבות פוליטיות ומסיבות של מסגרת צבאית היום, היא מסגרת בעייתית לאנשי אמונה. תראו, הציבור הדתי שהולך לצבא והולך מעורב לחיל, שנמצאים גם חילונים וגם דתיים, היוצאים בשאלה שם הוא באחוזים מאוד מאוד גבוהים, וזה טבעי, כי צבא זאת מסגרת שיוצרת אחים לנשק, ואחים לנשק זה מאוד משפיע על הציבור בעיקר הדתי, כי לדעת אין כס, וברגע שאתה פוגש חילוני ורואה שהחילונים אחלה בני אדם, כל ההשקפה וההשקפה הדתית של הסתה נגד הציבור החילוני מתפרקת לחלוטין בצבא, ואז יש הרבה יוצאים בשאלה. לכן החרדים בעצם מבינים את טבע האדם, ויודעים שאם החרדים יצאו למלחמה, לא למלחמה, אלא יתגייסו לצבא, כל המסגרת השקרית וההונאה תקרוס אל מול המציאות, והרבה חרדים יצאו בשאלה. מזה הם מפחדים, זה הטעם העיקרי, שלא יוצאים לצבא, לא מתגייסים לצבא, ואין להם, לא מקראיות ולא תלמודיות. מה שגפני בא ואומר, כאילו הם עושים היקש, יש איזה מדרש שמדבר על פרנסה, ועושים, אומרים ששבט לוי ושבט יששכר ושבט ראובן, הם עשו איזה סוג של חלוקה, ששבט אחד יפרנס והשבט השני ילמד תורה. אבל גם פה זה יש תח, גם אפילו המדרש הזה לגבי פרנסה הוא גם כן לא מדויק, וגפני לא מדייק פה, כי שם מדובר שזה נעשה מרצון. כלומר, אחד השבטים אמר אני מעוניין לעבוד ואתם השבט לכו תלמדו תורה. ופה אבל זה לא זה, זה לא המצב. המצב הוא שבאים לומדי התורה וכופים על אלה שלא רוצים את לימוד התורה לשלם להם כסף. זו בדיחה, כל העסק הזה הוא פשוט בדיחה גם מבחינה דתית, כי אין להם קייס מבחינה דתית, הם לא יכולים לכפות על אדם. תלמיד חכם לא יכול לכפות עליי לשלם לו כסף. אם אני ארצה, סבבה. אבל שגם אם אני ארצה, בעצם בא הרמב״ם וגם בתלמוד, משתמע שהתלמיד חכם זה לא ראוי. לא ראוי לו להתפרנס מאחרים. אבל כמו שאמרתי, היות בדרשות חז"ל הם לפעמים ככה ולפעמים ככה, אז גם בעניינים האלה יש סתירות. פעם הם אומרים שלא טוב להשתמש בכתרה של תורה, וכל מי שמשתמש בכתרה של תורה ולוקח כסף מאחרים, אז הוא בעצם חייב מיתה. ומצד שני הם אומרים שיש את שבט יששכר ושבט ראובן, שמחליטו לעשות עסקה, שאלה ילמדו ואלה יפרנסו. ירון, אני זוכר שבמשנה, במסכת מגילה, יש שם איזה קטע של 10 תלמידי חכמים בכל רחוב, בכל כרך, שהציבור צריך לפרנס אותם, והם ישבו וילמדו תורה. יש אפילו סרטון של רב קצר שאומר את זה, אם תרצו לראות. יכול להיות שזה התכוון גם גפני, אני לא יודע. לא, לא, אבל שם זה גם, זה קושו, זה בגלל כללי הקהילה. זאת אומרת, יש לך קהילה יהודית דתייה מאמינה, שאתה צריך, כדי לשרוד בקהילה, אתה קובע כללים. אז זה לגיטימי שאם נניח יש שוחט, לפרנס את השוחט. אם יש רב שפוסק הלכות, לפרנס את הרב שפוסק הלכות.
אבל לא, בחורי הישיבה לא מדובר במצב הזה. זה לא שבחורי הישיבה באים ותורמים בפסקי הלכה לציבור. בחורי הישיבה פשוט מתפלפלים, אלה הם לא תורמים כלום. הם לא תורמים פסקי הלכה, הם לא תורמים שחיטה, לא עושים איזה פעולה שהציבור זקוק לה. בלי בחורי הישיבה הציבור יסתדר יופי. בלי דייר, הציבור לא יסתדר, כי לא יהיה פוסק שיכריע בין תובע ונתבע. אז לכן ראוי לשלם לדיין כסף, זה מובן. ראוי לשלם לשוחט כסף, זה מובן. ראוי לשלם לרב שעושה שלום בית ופוסק הלכות כסף, זה מובן. אבל סתם לבחור ישיבה שלומד ואין לו, אין לו, אין לו עשייה שתורמת לקהילה, זה לא מדובר, וזה סוג של המצאה. ושוב, הסיבה האמיתית, וזה ברור שמבחינה דתית, לבוא ולכפות על מישהו, לשלם כסף כדי שתלמד, הרי זה אבסורד. וזה המצב, באים וקופים לקחת ממשלמי המיסים, כסף לתלמידי חכמים שלא תורמים, זה לא מדובר על רב שפוסק הלכות, או דיין, או מחתן, שזה סביר להגיד שמגיע לו כסף. אבל לבוא ולהגיד שחייבים לקחת מציבור חילוני, זה הרי עונה. הסיבה האמיתית שלא יוצאים לפרנס הציבור החרדי, שוב, זה מאותו טעם של אי יציאה לצבא. כשאתה יוצא למסגרת של העבודה, כשאתה תלך תעבוד בהייטק עם ציבור חילוני, עם בנות, זה משפיע. וטבע האדם להיות מושפע, והם מבינים את זה, ולכן הם לא רוצים שהמסגרת, כי רק תחשבו שכל בחורי הישיבה יצאו לעבוד במקומות חילוניים, וכל העסק הזה מתפרק לחלוטין, כי אין לה דת קייס, אין לה כלום. עוד פעם, אני אמרתי את זה בהרבה הרצאות, וזה צריך להבין, הדת היום בעולם המודרני, אין לה שום אמירה, לא מבחינת אתיקה, כי מבחינת אתיקה, מה הם אומרים? שנשים לא יכולות להיות שופטות, ולא יכולות לרשת את הוריהם, והם לא יכולות להיות עדות. זה פסל. אישה, מעמד האישה, הוא שווה לזה של הגבר. זאת אומרת, אין אמירה. היחס לגוי, יש זכויות אדם. אין הבדל בין גוי ליהודי. זה ברור, זה ברור, וזה חזק. הדת, אין לה מסר פה. אין לה שום אמירה, יש לה אמירה מרושעת, שהיא צריכה להתקלות מן העולם. היחס לבעלי חיים, כל היחס היום לבעלי חיים שהוא קפץ מדרגה ברמות מדהימות, הדת לא שם. אז מבחינת אתיקה אין לה כלום. מבחינת צורת משטר, מבחינת פיתוח כלכלה, מבחינת פיתוח מדע, מבחינת פיתוח הרפואה, בוודאי שאין לה. אז מה כן יש לדת? כלום. לכן ברגע שאין כלום, ובעצם מה שמחזיקים את הקהילה הזאת זה בהונאה, כל מיני דרשות שמושכות את הלב, שמשה פוגש את אלוהים, ואלוהים יושב וכותר כתרים לאותיות, וכל מיני בלה בלה כזה. דברים שמושכים את לב ההמון הנבער. אז זה מחזיק אותם, מחזיק אותם הבלוף. ברגע שהם יצאו מהבלוף, מהחומות האלה, והתערבבו עם הציבור החילוני, תהיה מסה של יציאה בשאלה. וזה טבעי. ולכן הם מפחדים, מודעים לזה, ואז הם אומרים, אל תצאו לא לצבא ולא לפרנסה, ומתחילים לדרוש לי כל מיני דרשות מפוקפקות ואבסורדיות, כמו שלכפות על חילונים לשלם כסף לבחורי ישיבה, או לשלם כסף לחקלאים בשנת השמיטה, איזה דבר מוזר זה, שפשוט לוקחים כסף מכספי המיסים, לשלם לחקלאים שבעצם מחובתם לא להרוויח באותה שנה. זה הציווי בתורה, והם אומרים, לא, נשלם להם מלגה מטעם המדינה, כי הם שומרי שמיטה.